לכם במוצאי תשעה באב, יום ראשון, ערוץ 20, 19:00, השעה האחרונה של תשעה באב. אנחנו עם מהדורה מיוחדת לסיכום אירועי היום, אפילו יותר באיזי מכרגיל, עם קצת יותר נשמה, הרבה יותר נשימה. הנה כמה מהנושאים שיעלו על שולחננו הערב. 2437 שנים מאז חורבן הבית הראשון ו-1947 שנים מאז חורבן הבית השני, וכאילו כלום לא השתנה. הבית עומד בחורבנו, וצעירים ערבים מיידים בלוקים ומשליחים זיקוקים בתוך מסגד אל-אקצא אל עבר כוחות המשטרה. תכף נעבור בשידור חי לירושלים להתעדכן במצב בבירתנו הנפיצה. ומי שעוד נחרב להם הבית בדיוק לפני 10 שנים הם מגורשי גוש קטיף וצפון השומרון. לפני כמה ימים עלו מאות מהם אל חורבות ביתם בסנור והתפללו ליום שבו יחזרו אל אדמתם ויבנו מחדש את ביתם. צוות ערוץ 20 התלווה אליהם ובהמשך נשדר את הכתבה המרגשת. עוד בנושא חורבן, ההתנתקות, תערוכת צילומים חדשה מציגה תמונות שצולמו לפני ובמהלך הגירוש בגוש קטיף. תיעוד נדיר ומקיף של הגירוש מזוויות אנושיות יוצאות דופן. תכף נהיה עם כמה מהתמונות שיחזירו אותנו בזמן 10 שנים לאחור. ואלה תמונות של כוכב הלכת החדש קפלר B452. אחינו התאום שהוכרז ברוב רושם על ידי נאסא בסוף השבוע. תכף נבדוק האם יש סיבה מוצדקת לכל פסטיבל החלל הזה או שמדובר בחדשות לחובבי חייזרים בלבד. שוב שלום לכם, הר הבית בידינו. מעולם המשפט הזה של מוטה גור לא נשמע יותר מגוחך. והיום באופן סמלי, תשעה באב, קיבלנו עוד הוכחה לכך כשרעולי פנים פלסטינים התבצרו באל-אקצא והשליחו אבנים, זיקוקים ובקבוקי תבערה על כוחות המשטרה בזמן תפילות תשעה באב. אנחנו מארחים את כתב המשטרה אבי אשכנזי, תכף גם נדבר עם יהודה גליק בירושלים. אבל לפני כל אלה, עדכון על התאונה בכביש 70 ליד תמרה, ארבעה הרוגים. ארבעה הרוגים ושלושה פצועים כרגע אנחנו מדווחים. התאונה הזאת תהירה ממש לפני פחות ממחצית השעה. כביש 70 מצומת אחיהוד לצומת יגור, מי שמכיר בצפון. ברור. ציר מאוד מרכזי. מונית פוגעת ברכב ממש בתוך הצומת. כנראה אחד מכלי הרכב חצה באור אדום. החשד הראשוני היה שגם הסעית הייתה מעורבת בעניין הזה. המשטרה מיד הקימה מחסומים בכל אזור הצפון, העלתה מסוק לאוויר. אבל מהר מאוד אנחנו מבינים שהתבשרנו שלא היה מעורבות של כלי רכב נוסף. וכרגע מדה נאלצו לקבוע את מותם של ארבעה נפגעים בזירה. ועוד שלושה פונו גם לבית חולים נהריה, גם בית חולים רמב״ם בחיפה. חם היום, אנשים לא בכלל, בימים האחרונים, אנחנו רואים עלייה במספר תאונות הדרכים, אנשים צריכים ממש לשים לב, גם עכשיו צריכים להבין, אנשים יוצאים עכשיו לטיולים במקומות, בכבישים שהם לא רגילים להם, לא מכירים אותם, הם לא יודעים את העקומות ואת תנאי הכביש, וצריכים קצת להיזהר קצת יותר, אתה יודע, כן. לשמוע על החיים של כולנו. בוא נדבר על מה שהיום היה בהר הבית, הצעירים המוסלמים, הפלסטינים, מתבצרים בתוך... כן. תראה, כבר במהלך סוף השבוע הבינו במשטרה שזה לא יהיה קל ולא יהיה פשוט, והפלסטינים ינסו לנצל את העובדה שהרבה מאוד יהודים ישראלים יבקשו להגיע גם לכותל וגם להר הבית להתפלל על חורבן הבית. ממש בשעות הבוקר המוקדמות המשטרה אספה הרבה מאוד מודיעין, הבינה שהחבר'ה האלה רוצים מתוך ההר לצלוף באותם יהודים שיהיו מתחת בכותל, אם זה באבנים, בסלעים ובזיקוקים. כוח גדול מאוד של שוטרים עם יחידות מיוחדות נכנס לתוך הר במספר צירים. אנחנו רואים בתמונות פה את מה שחוו השוטרים. מה שקרה זה ש... כמה פורעים פלסטינים היו בתוך אל-אקצא? מאות פורעים פלסטינים, כשחלקם מקים, אתה יכול לראות את המחסומים כדי למנוע מהשוטרים להיכנס פנימה, אתה יכול לראות את המוטות עץ שמונעות מהדלת להיסגר פנימה כדי שהם לא יוכלו לנעול את הפורעים בתוך המסגד ובעצם להכיל את הפעילות בתוך המקום הזה. השוטרים ממש פועלים כשהם יורים עליהם גם זיקוקים בכינון ישיר, גם זורקים עליהם אבנים בכמויות גדולות, אתה יכול לראות בתמונות את הרוגטקות ואת הבקבוקי תבערה שהחבר'ה הפלסטינים מביאים. ומכל המאות האלה שהתבצרו בתוך אל-אקצא, ארבעה נעצרו, נכון? זה המספר? יש כרגע מספר עצורים בודד, אבל צריכים להבין שהחבר'ה האלה צולמו, תועדו, יש שבק, יש ימ"ר ירושלים,
יקטפו אותם, אם לא היום, אז מחר, ואם לא מחר, אז במהלך הימים הקרובים. מה זה צולמו? הם כולם רעולי פנים, מה זה עוזר לי שהם צולמו? חלקם גם צולמו כשהם לא רעולי פנים, חלקם, אתה יכול לראות גם בתמונות. בסך הכל יודעים מהגורמים המציסים בחלק מהמקרים האלה, והשליפו אותם מן הזמן. צריכים מה שאתה אמרת כרגע, מפיס את דעתך? אתה נרגע מזה שאתה אומר שאחר כך יבואו אליהם ויקטפו אותם? תראה, בואו נסתכל על מבחן התוצאה בסיפור הזה של היום, עם כל הכאב והעזם והעצבים. בסך הכל אנחנו מסתכלים על אירוע שבו המשטרה הצליחה להכיל את האירוע הזה, לפתוח את הר הבית, היו 1,200 מבקרים במהלך היום, כולל שר בממשלת ישראל שעלה להר. התפילות בכותל עברו, נכון לשעה הזאת, בצורה חלקה, בלי אירועים שבהם אנשים הופרה התפילה שלהם בכותל, והיו אלפים על גבי אלפים במהלך כל היום ברחבת הכותל. אנחנו יודעים על אומנם 4 שוטרים שנפגעו קל, אבל לא, אנחנו לא יודעים פה על אירועים שבהם האירוע הזה יצא מכלל שליטה והציט והציס את כל המזרח התיכון, את כל הגדה, את כל יהודה ושומרון. אנחנו יודעים סך הכל שהצליחו המשטרה להכיל את האירוע הזה לתוך הר הבית, לתוך המסגד, וזה מבחינת המשטרה הישג, אם אפשר להגיד הישג. למצות את הדילים האחרים, ימצאו איתם, עם חלקם, עם כאלה ואחרים. אגב, זה גם לא האירוע האחרון שיהיה לנו בסבב הקרוב. מה שאני מכיר, וגם מה שהמשטרה מכירה, לקראת אירועי חודש תשרה, שזה יהיה אוטוטו, מיד עם כניסת סוף חודש אלול, אתה תראה יותר מתיחות באזור הר הבית, יותר ניסיונות לפגוע ולגרום למתח בין היהודים לבין הערבים באזור הר הבית והכותל. אבי אשכנזי, תודה רבה רבה. אנחנו נעבור לירושלים, אל יושב ראש הקרן למורשת הר הבית, יהודה גליק. ערב טוב, יהודה. שלום לך, אברי, ושלום לצופי ערוץ 20. איך אתה מסכם את אירועי תשעה באב? תראה, ברוך השם, אני יכול לומר שהיום למעלה מ-500 יהודים באו להיכנס להר הבית. אז מהצד היהודי אנחנו רואים שיפור משמעותי, אבל נדמה לי שכל מי שראה את הצילומים שהפיצה משטרת ישראל לגבי מה שאירע בהר הבית, רואים שם מבנה שמכונה אל-אקצא. נדמה לי שהמבנה הזה הוא כל דבר חוץ מאשר מסגד. מחסן תחמושת, חדר מלחמה קדמי, אולי מקלט לעבריינים ולטרוריסטים, הכל חוץ ממרכז תפילה. Yeah. המקום הזה, שבאמת כבר שבר כל גבולות, הפך הבוקר למרכז לאחסון קרשים, ברזלים, כל דבר שאפשר לזרוק ולהכיב. וליבי ליבי עם שוטרי משטרת ישראל, שנאלצו לספוג את כל התחמושת הזאת. ובאמת, אני חושב שהגיע הזמן, אחת ולתמיד, לייבש את הביצה הזאת. אנחנו רואים ושומעים שהפורעים באל-אקצא מקבלים גם רוח גבית מחברי הכנסת של הרשימה הערבית המאוחדת. איך אתה מציע לממשלת ישראל להתייחס לבעיה הזו כמכלול? מה עושים? מה שעושים לטרור, אפס סובלנות. ככל שמבליגים לטרור, הטרור מסלים ומתפשט בכל רחבי ירושלים. רק להזכיר לכם, שאומנם שנה האחרונה לא הייתה הכי גרועה מבחינת פיגועים, היו לנו שנים גרועות יותר, אבל כל הפיגועים בירושלים בשנה האחרונה בוצעו על ידי ירושלמים, לא על ידי אנשי רמאללה, לא על ידי אנשי שכם. הר הבית הפך להיות מרכז עולמי להסתה, לשנאה וטרור. את הדבר הזה צריך להפסיק אחת ולתמיד. אנחנו מרגישים את זה ברכבת הקלה, אנחנו מרגישים את זה ברחובות העיר, אנחנו מרגישים את זה בכל שכונות העיר. והמרכז, כל מי שראה את הסרטונים שפורסמו על ההסתה שהייתה במסגד אל-אקצא בימי רמדאן, הר הבית הפך להיות מרכז של החמאס לכל דבר ועניין. וכמו שמטפלים בעזה, כך צריך לטפל במסגד אל-אקצא ובכיפת הסלע ובהר הבית, כיוון שככל שמבליגים, המצב לא הולך ומשתפר. עם טרור צריך להתנהג באפס סובלנות. וכך צריך לנהוג. הייתה קריאה היום של חבר הכנסת... נדמה לי שכל ירושלמי חווה את זה על בשרו. הייתה קריאה של חבר הכנסת סמוטריץ', נדמה לי, לסגור את הר הבית בפני מוסלמים כליל. אתה חושב שזו דרך התמודדות? תראה, אני חושב, דעתי היא שלא הייתה צריכה להיות בעיה יהודים ומוסלמים להתפלל ביחד, לי אין שום בעיה עם זה. אבל מכיוון שהמוסלמים פעם אחר פעם מוכיחים שהם לא מסוגלים,
ויש שם חיכוך בלתי אפשרי. תראה, יש מקום שהגיעו לפתרון. במעלת המכפלה יש פתרון, מחלקים את המקום. יש ימים שהוא פתוח רק ליהודים, יש ימים שהוא פתוח רק למוסלמים. אני חושב שלצערנו, במערת המכפלה הגענו לפתרון הזה אחרי אירוע מאוד קשה שבו נרצחו 29 מוסלמים. אני חושב שבהר הבית לא צריך לחכות לזה. כל אחד רואה לאן זה מוביל. וכן, אז אם המוסלמים לא מסוגלים לכבד את זה, שיש עוד בני אדם בעולם, שיש להם זכויות אדם, ומותר להם להסתובב באופן חופשי, ומותר להם גם לדבר עם אלוהים, אז מן הראוי למצוא פתרון של חלוקה, חלוקה בזמנים, חלוקה בשטח, איזשהו פתרון שהחיכוך הזה ייפסק. האם שמעתי בדבריך איום? וכל עוד הם לא מסכימים לזה. האם שמעתי בדבריך איום שמה שהיה במערת המכפלה עשוי להישנות בהר הבית? על ההפך, חלילה, פניתי לממשלת ישראל, ואני אומר להם, תעצרו את האלימות בהר הבית לפני שהוא יסלים, לפני שנגיע לאיזשהו מדרון חלקלק מאוד מסוכן, שבו עלולים להרג יהודים על ידי פעילות הטרור שמתרחשת שם. נדמה לי שרק לפני 8 חודשים היה ניסיון לרצוח אותי. המסר לא היה מספיק מובן? אני לא מבין, רק שישפך דם, פתאום תוקם הוועדה. אני מציע מהפכה בישראל. תקימו ועדה לפני שנשפך דם, לפני שגורמי הטרור ממשיכים בטרור שלהם ומצליחים. אני מציע לממשלת ישראל לעשות מהפכה בישראל, להקים ועדה לפני, ולהסיק את המסקנות ולפקוח את העיניים ולראות את הנולד לפני שהוא נולד. יהודה גליק, תודה שאתה מצטרף אלינו מירושלים. שלום. בעזרת השם, בבניין ירושלים ובבניין השלום, כולנו נתנחם. אלן. אתמול והיום נעמו שניים משכננו הצוררים, חסן נסראללה ובשאר אסד, מי שהזין להם בקשר רב הוא הדוקטור מוטי קידר. אבל בואו נפתח לפני העניינים האלה עם הר הבית. מה, תקס עצה? תשמע, יש בארץ הרבה מאוד מסגדים. ומי שמנהל את המסגדים זה העמותה, הקבוצה שמנהלת את המסגד. המשטרה לא מתערבת. נתנו להם את המפתח לוואקף ב-67. קדימה, שיעשו סדר. לא רוצים לעשות סדר, שיעופו. שיחזירו את המפתחות למי שזה יכול לעשות שם סדר. וזה לדעתי עד היום. הם נהנים, הם מנהלים את המקום, אבל לא מנהלים את הביטחון. אין כזה דבר. ולכן צריך להגיד לוואקף, אתם רוצים שיהיה פה, אתם רוצים לשרות על הר הבית, לנהל אותו? בבקשה, תעשו סדר. לא רוצים? לעזאזל. בואו נשמע דברים שאומר היום. המנהיג הגדול, אסד, בבקשה. نواجه عدو يقف خلفه أقوى الدول وأغنى الدول وبنفس الوقت لديه إمداد غير محدود بشري مادي وتسليحي فإذا فكرنا بأننا سنقوم بالانتصار في كل المعارك في كل مكان بنفس الوقت فهذا كلام بعيد تماما عن الواقع ومستحيل وغير ممكن وهذا الشيء ظاهر كان منذ البداية بغض النظر عن تصاعد أعمال قتالية אומר אסד, לא ננצח בכל הקרבות, בכל המקומות. זאת אומרת, הוא כבר מכין את ההתכנסות לפינה קטנה? בזה בקטע אחר. בקטע שהוא אמר, יש מולנו אויב. והאויב הוא עשיר וגדול ושולח. פעם ראשונה בהיסטוריה, לא פעם ראשונה, אבל זה. אנחנו לא האויב פתאום. הוא מתכוון לסעודיה, הוא מתכוון לקטר, הוא מתכוון לטורקיה, הוא מתכוון לכל האסלאמיסטים האלו שמגיעים, וזה האויב. זאת אומרת, זה הזמירות. בכל הנאום לא הוזכרנו ולו פעם? באגב, ולא זה, זה שעה ורבע של, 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 של נאום, אנחנו לא היינו נוכחים בו כמעט לחלוטין. כמובן, שהחיינו? ממש שהחיינו. תראה, גם נסראללה, בנאום שלו, פתאום ישראל היא לא הבעיה, הבעיה... חכה שנייה, נראה קטע. בייק היה נסראללה! בייק היה נסראללה! בייק היה נסראללה! نفخر به أن تعاقبنا الولايات المتحدة الأمريكية الشيطان الأكبر والتي ستبقى الشيطان الأكبر قبل الاتفاق النووي وبعد الاتفاق النووي נראה מבסוט מעצמו. מבסוט מעצמו, הוא צריך להקרין ביטחון עצמי, בייחוד לאור העובדה שהוא נכשל. נכשל למשל בקיבוץ זבדן, שהיא על כביש ביירות דמשק, ולכן היום איראן הביאה עוד 2,000 לוחמים מאיראן, רעננים, נחמדים וחזקים, בשביל להילחם. היום איראן נלחמת בסוריה. כבר לא סוריה,
וגם חיזבאללה שם מלקק את הפצעים. מי שנלחם היום בסוריה זה איראן. ואני לא יודע אם זה סקופ של ערוץ 20, אבל זה בערך המצב שמתהווה כבר בשבועות האחרונים. וואו. יופי. מה אנחנו עוד לומדים מנאומו של נסראללה? נדמה כי בזמן האחרון האיש מופיע לעתים תכופות מדי. אם עד לפני שנה הוא הופיע בערך פעם בחודשיים, בתקופה האחרונה הוא כל שבוע כמעט. אך לא בהופעות חיות, נכון? תמיד על מסך וידאו. זה חי במסך וידאו. שהוא מתקשר עם האנשים. כשהוא לוקח לשתות, אז הוא אומר להם, חבר'ה, אני צריך גם לשתות לפעמים, ואז הם צוחקים. אז זה חי, אבל הוא לא מופיע בקהל, הוא פוחד. וכנראה יש לו סיבות. הוא מרגיש שהקרקע נשמטת מתחת לרגליים שלו. הציבור בלבנון, בעיקר השיעי, פחות תומך בו. מאשימים אותו בכישלון, מאשימים אותו בכך שהוא שולח חיילים לתימן. רבק, מה התימן אצלנו? שולח, למה? כי האיראנים דרשו. הוא נכשל בכל החזיתות בסוריה, ולא הביא את הדיבידנד שכל הזמן אמרנו, נלחמים בסוריה על הקשר בין ראשינו וכתפינו מפני הג'יהאדיסטים התקפירים, אלה שאומרים שאנחנו כופרים. אז אמרו, גם הלכנו, גם נלחמנו, גם נהרגנו וגם נכשלנו, ועכשיו יבואו לפה ללבנון. ולכן היום יש מגמה חזקה מאוד בתוך הציבור השיעי. ודאי אחרים, נוצרים, סונים, דרוזים, בוודאי. אבל גם הציבור השיעי יש לו בעיה גדולה. עם מי הם ילכו עכשיו, אחרי שהם שרפו את רוב הגשרים האפשריים שלהם? עם מי הם ילכו? הם מנסים היום לשרוד, וזה מה שהיום חיזבאללה משדר. תעזבו אותנו במנוחה, אולי נגיע לאיזשהו הסדר, וזה מה שדיבר אסד. אסד אמר, אני מוכן להגיע להסדר עם המורדים, מה שהוא שנים לא אמר. למה? כי הוא מבין שאם אולי יבוא איתם הסדר, אז הוא יצטרך אולי להסתפק באיזשהו רצועת חוף קטנה, שאולי הרוסים ייתנו לו לפני שהם ייקחו את לטקיה או את טרטוס. ותראה, ב-2012 פרסמתי מפה של סוריה מפורקת. התקיפו אותי מימין ומשמאל, מלמעלה ולמטה. בשלב זה מתברר שהמפה הזאת כנראה תתקיים. מדינה הזאת מתפרקת למדינה קורדית, דרוזית בדרום בחסות מדינה שכנה שמאוד דואגת לדרוזים לאחרונה, ירדן ואולי עוד מדינה אחת בסביבה, מדינה עלווית, מדינה דמסקאית, מדינה חלבית, מדינה לדרוזים, לבדואים במזרח. חזון הקנטונים שלך, האמירויות הקטנות. וזה בדיוק מה שקורה, אברי, המזרח התיכון מתפרק למדינות הומוגניות שיש להם סיכוי להצליח. בוא נדבר שנייה על מצרים, לא מתפרקת, וגם לא, אין סיבה שתתפרק, לפחות לא בקרוב, והנכס הכלכלי המרכזי שלה, תעלת סואץ, נחנכת היום, תעלת סואץ... הכפולה, תעלת סואץ 2. מה זה בדיוק? תראה, אפשר להשוות את זה ליום שבו רכבת ישראל סללה את המסילה השנייה. הכפולה, כן. מבאר שבע בדרום עד נהריה בצפון, כדי שעכשיו לאפשר תנועה של רכבות, כן, שלא יחכו עד שהרכבת צפונה תגיע ואז לצאת דרומה. כן. והם מחליפים בבית יהושע, כפי שידעת. היום הם יכולים לנסוע בשני הכיוונים, כי יש שתי תעלות, ברוך השם. אז זה מה שהם עשו. פרויקט ענק מקצר בצורה משמעותית את ההמתנה של אוניות, גם במפרץ סואץ, בדרך צפונה, וגם בים התיכון, בדרך דרומה לכיוון המזרח. יכולים עכשיו לגבות הרבה יותר מיסים על המעבר, ויש עכשיו מכשול כפול מול כל מתכנן ישראלי שירצה להגיע לאפריקה באופן לא מסודר יחד עם המצרים. לא הבנתי את הנקודה האחרונה. תעלת סואץ אומרת כפולה. אוקיי. אם יש בישראל מי שחושב אי פעם לעבור בכל מיני תכנונים כאלו ואחרים לאפריקה, צריך עכשיו להכין כפול אמצעי גישור. זאת אומרת, גם זה מאחורי הקלעים. ואני מניח שיש גם הרבה יותר איומים ביטחוניים, וגם האיומים הסביבתיים הם כפולים כן, עכשיו. אנחנו רואים איך הם רוצחים היום. רצחו טירונים בלריש, רוצחים כל יום כמעט קצינים וחיילים מצריים, וזה בהחלט שד שיוצא מהבקבוק. חשבו שסילקו את מורסי והכל יהיה בסדר, מתברר שתומכי מורסי חושבים אחרת. דוקטור מוטי קידר, תודה רבה, תמיד מעניין. תשעה באב הוא יום שאצל חלק מהאנשים משמש כתזכורת לצורך בחשבון נפש על מצב כיתוב העם ושנאת החינם, אולי גם על תרבות השיימינג. רבים מהם הגיעו אתמול בלילה לכיכר רבין כדי לפגוש אנשים שונים מהם בתכלית. כתבתנו רינת ספיבק הייתה שם.
מאז אותו אקט נוראי של שנאת חינם, כיכר רבין הפכה למעין בית עבור ישראלים רבים שרוצים להשמיע את זעקתם. ליל תשעה באב, התמונה כאן נראתה מעט אחרת. שתי תנועות נוער, בעלות אידיאולוגיות שונות ולעיתים אף מנוגדות, הגיעו הנה במטרה לכבד את האחר, לשמוע ולהשמיע. אני חושב שהחברה הישראלית היא מאוד מאוד מפולגת. יש כל מיני, כאילו, אין הרבה דברים שמחברים בין האנשים. הנה, תשעה באב, בואו נשמע אחד השני, בואו נקשיב אחד השני. האוהל הזה בגדול בא לייצר שיח בין שתי תנועות נוער, הנוער עובד ולומד ובני עקיבא, אבל זה בעצם סמל לשני פלחים בחברה שרוצים לבוא ולעשות ציונות משותפת. אנחנו סימנו יעד, לא לבטל את המחלוקת, אלא לדון באיך מקיימים מחלוקת בחברה מתוקנת, ואני חושב שזה עובד. השיחות נערכו עד אור הבוקר. העובדה שהגיעו רק מאות בודדות של אנשים לא מרפא את ידם של בני הנוער. האחוז הזה זה מה שעושה את ההבדל. בסופו של דבר השינוי מתחיל בנו, אנחנו אלה שעושים את העבודה, אנחנו נביא את האנשים, אנחנו נקרב את האנשים, ובעזרת השם אני מאוד מקווה שאנחנו כן נגיע לאחדות מלאה. האם אנחנו באמת מסוגלים להתאחד, או שאלו מילים ריקות מתוכן? אין מפגש אמיתי בין אוכלוסייה לאוכלוסייה. אין מפגש, יש נתק. ביום שכזה זוכרים את החורבן שאירע בשל שנאת חינם והחלטות הנהגה שגויות. וכמובן שההשוואה לזמננו הינה בלתי נמנעת. גם היום, בדיוק כפי שהשבטים אז, אנחנו נחלקים לסקטורים, למגזרים, לעשיר ועני, וצבע לבן וצבע שחור. זה לא היה חינם כל הסיפור הזה, נשבע לך. הם שנו בשביל ים כסף ומשרות ותפקידים ומעמדות. וגם עכשיו אנחנו נוטים, אנחנו מצליחים לחצות את המכשולים הגדולים, אבל בקושי. אנחנו נוטים לאי הבנה מלאה, כן. הבעיה הגדולה היא שיש לנו רק את האוהל הזה. ויש גם כאלה שהגיעו לרכך מעט ולשפוך אור מזווית קצת אחרת. אותנו לא צריך לקחת ברצינות, אוקיי? אנחנו מנסים להביא רעיונות שלנו לגבי כל העניין הזה של שנאת חינם ואיך שאנחנו רואים את זה. הרי מה זה שנאה? זה אהבה שסדתה מהמסלול שלה. מה שאנחנו מכנים שנאת חינם זה בעצם אחד מהכוחות העיקריים שמניעים את עם ישראל לאורך הדורות. מותר לשנוא, אבל באמת לא חינם. תשקיע בזה קצת. מקווה שלא יהיה בית מקדש שלישי, כי אני כהן. ולא בא לי להיות במשמרות של שחיטה מהבוקר עד הערב. לא רוצה את זה, זה לא מעניין אותי. וגם אם אנחנו לא מסכימים על הכל, אפשר וצריך לתת לניצוצות של תקווה להגיח מדי פעם. תשעה באב זה צום שאמור להתבטל כשיגיע בית מקדש. אנחנו לא רוצים לצום שנה הבאה. ביישוב סנור שבצפון השומרון התגוררו 60 משפחות. לפני עשור הם קיבלו הודעה שלמרות שהם לא חלק מגוש קטיף, גם הם יגורשו מביתם. השבוע חזרו מתיישבי סנור לבקר בחורבות ביתם. כתבתנו טל מאיר לבדר אותם. אני אביא לך תמונות. רואים ממש את הקיר עם החלון, הכל. אתם רואים עוד נשאר, רואים זה מדרגות כמו שיש לנו היום בשבר, אותו מדרגות? יעקב, אתה יודע שפה היה הבית שלנו? פעם? מה ילד קטן יכול להבין? תוכנית ההתנתקות תכלול פריסה מחודשת, כך שיפחת ככל הניתן מספר הישראלים הנמצאים בלב האוכלוסייה הפלסטינית. צהל יערך על קווים אלו. קיץ 2005, תוכנית ההתנתקות יוצאת לדרך. בצפון השומרון מפונים ארבעה יישובים, גנים קדים, חומש וסנור. יישובים שביום אחד נמחקים מהמפה, ובעיקר מהתודעה הישראלית. ישראל לא תישאר
בכל המקומות בהם אנו נמצאים היום. זה מה שתגידו שמיניתם פקודה! פה, בסיבוב הזה, נסענו פעם במוצאי שבת למסיבת אירוסין של דודה, והיה לנו מטען על הכביש. את הדרך הזו הם מכירים היטב לטוב ולרע. 10 שנים להתנתקות, מפוני היישובים שבצפון השומרון חוזרים לבית שכבר לא קיים. זה עצוב, אבל יש תקווה. מי הראשון שמזהה את סנור ומראה לנו? הנה סנור, רואים מולנו ממש את המצודה? כך זה נראה לפני מספר ימים ביישוב סנור. הבטחה כבדה, שרים, חברי כנסת ומאות אנשים שהגיעו לכאן להיזכר. בתוך הנוף המשקר מסתובבות משפחות נרגשות שמנסות להכיר לילדים שנולדו אחרי הפינוי, איפה אבא ואימא גרו פעם. בואי המדרגות. מבחינתי לחזור לכאן זה הדבר הכי מרגש בעולם שיכול להיות. מבחינתי החיים שלי זה פה, זה הבית שלי. לראות פה את החורבן, לראות פה את הארס, זה מציאות שהיא מאוד מאוד מכאיבה. את שאלות, מה? אתה רוצה לבנות פה בית? וואלה, גם אבא. שמעתם, הוא רוצה לבנות פה בית. אתה רוצה לגור פה? אתה חמוד. גם אבא רוצה לבנות פה בית. פה בית עם הרחבה. זהו. וכאן היה, כן, פה היה גינה. כל האזור פה מתחת. מה, שזה פינו, כן, עצוב, קשה לחזור לפה. היית חוזרת? אני כן. יישובי צפון השומרון נמצאים גם כיום בשטח C בשליטה ישראלית מלאה. ביישוב חומש לא רחוק מכאן כבר הוקמה ישיבה קטנה. זה מה שמדרבן את הצעירים בשעות הספורות בסנור לנקות ולשקם את המצודה, שלא נהרסה בפינוי. כל דבר מתחיל בדבר הכי קטן, אנחנו ננקה כאן ולאט לאט כאילו... נחזור לפה. אני כבר 10 שנים שואל חבר כנסת, שרים, תגידו לי, למה לעזאזל גירשתם אותנו? למה לעזאזל עקרתם אותנו מכאן? אף אחד לא נתן לי תשובה. אף אחד. אני חושב שהעקירה מפה הייתה סתם רשעות של אריק שרון. לא הייתה שום סיבה אחרת. היה מיותר, מטומטם, טיפשי, הרסני. לא הייתה לזה שום סיבה הגיונית, בטח את חומש וסנור. ירדתי מאוטובוס, הייתי מאוד עצוב. זה בדיוק, אנחנו בימי בין המצרים. קאט. כשהשמש מתחילה לשקוע, הם מבינים שצריך לחזור למציאות. היישוב סנור לא קיים, וכל אחד מהם מנסה לגנוב עוד דקה מהמקום. לצרוב זיכרון נוסף מהנוף הזה, שבו הם מרגישים הכי בבית. הימים האלה זה המעשה הכי נכון. לעלות להר, לבוא לסנור, לבוא לחומש, להמשיך לבוא, להתמיד, ובעזרת השם נחזור לפה. החל ממחר נשדר כאן בערוץ 20 שבוע שידורים מיוחד לציון עשור לתוכנית ההתנתקות. מדי ערב ב-8 ישדרו סרטים תיעודיים שעקבו בזמן אמת אחרי ההכנות לגירוש וליוו את הדרמות האנושיות האדירות שהתרחשו במהלכו. מחר הסרט והנה רוח גדולה, ולאחריו דיון באולפן עם זיו אלכסנדרוני, יוצר הסרט, ועינת יפת בלוך, אחת מגיבורות הסרט, מפונה מגוש קטיף. בואו נראה קטע קצר. נאלץ לבקש ממך להתלוות אלינו, אל הרכבים הממתינים לכם בחוץ. אני מקווה שתמצאו את הכוח, ובעזרת השם, ועל אף השעה המאוד קשה, עלינו להמשיך יחד, להוביל את צה"ל ולהוביל כל אתגר חברתי. באהבה רבה ובצדעה, נדב. עשר שנים, 25 יישובים, 10,000 מתיישבים ופצע אחד עמוק שטרם מגליד. עשור לגוש קטיף, ואנחנו נהיה כאן מדי ערב עם הסרטים, הקולות והאנשים שאיבדו את ביתם בקיץ 2005. כל ערב ב-8 אחרי הכותרות. היו איתנו. בתחנה הישנה בירושלים מוצגת בימים אלה תערוכת צילומים מיוחדת לרגל עשור לגירוש מגוש קטיף. עשרות תמונות שמציגות את הגירוש מזוויות אנושיות, שמחיות
את האירוע הטראומטי הזה. הנה גלעד קבלרצ'יק, צלם שתמונותיו מופיעות באירוע, בתערוכה, אהלן. ומתן צורי, כתב ידיעות אחרונות בדרום, שסיקר וליווה את המגורשים לפני ואחרי. נפתח איתך גלעד, אהלן. כן. אתה גרת שם בזמן ה... כן. כמה זמן? 3 שבועות, ברפיח ים. אוקיי. בקרוון. איך זכורה לך החוויה? אחת החוויות לכל החיים. מבחינה עיתונאית זה היה לי התקופה הכי טובה. הזדהית עם איזשהו צד? באת כמזדהה או כצופה? באתי כתייר. כתייר. גרתי בתל אביב, עבדתי, צילמתי באותם שנים בתל אביב. זה היה רחוק ממני. אז זה לא... כן. לא שירתתי שם. זה תמיד היה רק סיפורים ולקרוא על זה בעיתון. עד שיום אחד אומרים לך, בוא, יורדים. עוד מעט תהיה היסטוריה, וצריך להתחיל לתעד. אתה צילמת צילומים דרמטיים, נכון? הלכת על צילומים קשים. בוא נראה תמונה אחת או שתיים מתוך ה... כן, אלא... זאת לא תמונה שלי, זאת תמונה של תומר. רגע, שנייה, שנייה, רגע, תשארו עם התמונה. רגע, עוד שנייה. לא תמונה שלי? כן. זאת תמונה שלך? לא. לא? אז רגע, שנייה, הנה, הנה, למשל. שתי התמונות האלה. כן. זאת תמונה מאוד חשובה לי, זה היום הראשון לפינוי גני טל. כן, תסתכל לי בעיניים, אני מניח שהיא אומרת. בדיוק. הגברת הזאת עברה בין החיילים וביקשה מהם, ובמחאה שלה להראות להם שעכשיו היא עוזבת את... את גוש קטיף, ולמה הם עושים לה את זה. זה היה לה מאוד מאוד קשה, וזה סוג המחאה שהשכלה לעשות, לא ללכת, להגיד היום אחד, אמרו לה, לכי, והיא תלך. היא הייתה חייבת לעבור, ומאוד היה לי אישית, היה מה ש... עוד פעם, הייתי בן 25, הייתי מאוד קטן, לא הבנתי בכלל מה שאני רואה. רק היום, אולי כ10 שנים אחרי זה, כאבא, בית עם ילדים, אני יכול להזדהות איתה יותר. והייתי נורא נורא נבוך בשביל החיילים. מה חשבת, שלא רצו להיות מה שם. חשבת אז? לא חשבתי, התחבאתי מאחורי המצלמה. זה נורא קל לעמוד מאחורי המצלמה ולצלם. אני לא יודע כמה זה קל. בוא נראה עוד תמונה שלך שמופיעה בתערוכה. זו תמונה מאוד מאוד חשובה מבחינתי. זה הפינוי של בית הכנסת בנווה דקלים. היה מאבק בתוך הבית כנסת, אבל למעשה רואים את אותו בחור שמוציאים אותו, והוא נעזר בחייל, בקצין. הוא היה שבור נפשית. כן. ואף אחד לא רצה להיות שם. לא הבחור הזה, לא החייל. ובעצם כולנו אחים. אני לא אוהב להשתמש במושג הזה, אבל כולם פה אחים, והנה, הוא מסייע לו. כן. אני מקווה ש... מתן צור ידיעות. מה רואים בתערוכה בגדול? תן איזה מבט כללי. התערוכה של ידיעות אחרונות זו תערוכה שעבדנו עליה תקופה ארוכה בשבועות האחרונים. אספנו תמונות, היוצרת אביגיל עוזי שהיא צלמת וצלמים נוספים שליוו את ההתנתקות, כמו גדי קבלו ותומר ריקו וצלמים טובים של העיתון, שצילמו הרבה מאוד אירועים, היו שם, גרו ביישובים האלה, חיו עם האנשים, והמון המון תמונות הופיעו על העמודים הראשיים של העיתון, ופשוט ישבנו ואיתרנו את התמונות וחזרנו לחלקם, חזרנו לאנשים. כשהאקט עצמו הוא המרכז? הוא המרכז. אגב, לא רק תמונות מאותם אירועים של פינוי, אירועים אלימים שהיו שם, אותם תמונות שאנחנו רואים, אלא גם דווקא, וזה דווקא מה ש... הכי אותי באופן אישי ריגש בתערוכה הזו, זה התמונות שבהם רואים את החיים, חיי יום-יום בגוש קטיף, עוד לפני הפינוי עצמו. דווקא חיי יום-יום, אתה רואה את החופים שהיו שם, את הילדים משחקים, את חיי יום-יום, את הבריכות השחייה, את החיים באמת, שיש שם קהילות מדהימות, חיו שם אנשים, אני מלווה אותם גם היום. ואלה התמונות שלך שאתה בחרת לפרסם, נכון? שחלקם אני בחרתי, הייתי שותף להם, חלקם במערכת כצוות. זה אותו תמונה... מה אני רואה פה? תמונה של, אני לא זוכר באיזה יישוב זה, אבל זה פשוט בריכת שחייה באחד היישובים. זה סוג האלתורים שדווקא היה מאוד אופייני לגוש קטיף, לחקלאים שגרו שם, שידעו לעשות דברים מדהימים. והנה זאת בריכה מאולתרת מתוך איזה בית, ודווקא התמונות האלה הן היפות. שאתה רואה בגוש קטיף, ובאמת, יש שם קהילות של אנשים שחיים, גם היום אתה פוגש אותם בניצן, פוגש אותם ביישובים במזרח לכיש, איפה שהם חיים היום, הם עדיין, הם נמצאים ביחד, ואנשים באמת מיוחדים, שהשבר הזה לא עוזב אותם לרגע, גם היום,
למרות שחלפו 10 שנים, אתה רואה שבאמת עדיין ישנם בעיות שלא הובאו לידי פתרון, עדיין יש משפחות שלא נכנסו לבית הקבע שלהם, ויש הרבה, אבל מצד שני אתה רואה גם לדוגמה במועצה האזורית נחל סורק, שם ישנם יישובים כמו נצר חזני וגני טל שהצליחו לשקם, ואגב שמרו את השם שלהם, כן. את השם היישוב, והם עדיין חיים כקהילה. והתערוכה הזאת למעשה תוצג עד ה-5 לאוגוסט, ועשרות תמונות שנאספו, תמונות חזקות מאוד. חשוב. תודה רבה, חברים, תודה רבה. מתן צורי, גלעד קבלרצ'יק, תודה רבה. מעניין לבוא לראות. כאמור, בתחנה הישנה בירושלים. אנחנו נצא להפסקה קצרה, וכשנשוב נכיר את קפלר 452B, האח התאום החדש שלנו, תאום אבל לא זה. וננסה להבין האם כדאי לרוץ להשקיע בנדלן בכוכב החדש, או שזמן ההגעה עשוי מעט להתעכב. הנה דוקטור רודי בר, שמדי שבוע מביא לנו חדשות עדכניות מזירת המחקר הרפואי, ואנחנו כבר כמה פינות עוסקות בפנים שונים של ההזדקנות, ואיך נשאר צעירים לנצח, כמעט. והיום על הקשר בין דיכאון וזקנה. כן, כן, בכלל, אתה יודע, הקשר בין מצב רוח לבין זקנה, הופעת מחלות כרוניות, ממש תהליך של בלי שקורה לגוף שבעצם מתחולל בגלל מצב רוחו של האדם. זאת אומרת, לא זה שזקנה גורמת לדיכאון, אלא שדיכאון גורם לזקנה. כן, כן. הנושא הזה של ההקבלה הזאת והחיבור הזה בין דיכאון לבין מחלות, אני רק דמיוני לפני 10.5. מי חשב שמצב רוח גורם לתחלואה פיזית? אתה יודע, שתי מערכות שונות, כל נושא של מחקר רפואי שקשור בנפש, בוצע על ידי פסיכיאטרים, נבדקו תרופות, נבדקו שיטות לטיפול בדיכאון, אבל לא הייתה שום קורלציה במחקר בין דיכאון, מצב רוח, לבין מצב גופני, תחלואה פשוטה, בסיסית. אוקיי. למעשה, משנת 2000, שאז למעשה העולם נתבשר, במקרה זה חטיתי לפעול באותו כנס שזה קרה, שלמעשה דיכאון הולך להיות המגפה של שנות ה-2000, שנשמע אז מופרך לגמרי, אתה יודע, דיכאון, מחלה של פסיכים, אזוטרים, אנשים מוזרים, לא, דיכאון למעשה הוכרז כבר בשנות ה-2000 כמגפה הגדולה, ועכשיו, אתה יודע, כולם כבר חיים ויודעים את זה, דיכאון למעשה נמצא all around us. אתה יודע, 1/5 מכלל האוכלוסייה לוקים כעת בדיכאון. סתם, צורך העניין. נניח באולפן הזה, כן, תחשוב, נניח יש 20 של צוות. נניח, 4 מהם עכשיו בדיכאון. זה פחות, אז תדעו, אנחנו 6. אז 1.5 כאן חבר'ה בדיכאון. בואו נחשוב מי זה. זה ככה. עכשיו, הבעיה עם דיכאון, אתה יודע... הם מסתכלים אחד על השני, הם יודעים. אף אחד לא הצביע. אז תראה, הבעיה עם דיכאון הוא שהוא ברוב המקרים למעשה עלול להיות סמוי מן העין. וחמור מזה, בוא נגיד את זה אחרת. מרבית המקרים של דיכאון קל ובינוני כלל לא מגיעים לאבחון. עכשיו, איך זה קורה? אנשים למשל פתאום, אתה יודע, חלק מסימני הדיכאון הכי בולטים, למשל, זה פתאום שינוי קיצוני בתיאבון, פתאום אוכלים בלי שליטה, פתאום אין תיאבון, פתאום משקל נורא עולה, פתאום משקל יורד, הפרעות שינה. פתאום יש הפרעות שינה. למשל, נורא קשה להירדם, או אם נרדמים פתאום, מתעוררים באמצע הלילה, בדרך כלל זה 4.5, ערים לגמרי, וטוב, הנה, היום הלילה נגמר, אז מה עושים עכשיו? אז כל מיני הפרעות שינה כאלה, והפרעות של משקל, ופתאום הם מרגישים לא טוב, הם מגיעים לרופא מקצועי, רופא המשפחה למשל, רופא המשפחה נותן כדורי שינה. כדורי שינה אולי יקלו על ההירדמות, אבל באורך זמן שימוש בכדורי שינה שאינם תואמים טיפול בדיכאון, יחמיר את הדיכאון, לא? מעמיקים את הדיכאון. ברור. זה המשפחה שנקראת בנזודיאזיפינים, שלמעשה כדורי השינה נמנים עליהם. אז טיפול בכדורי שינה למעשה מעמיק דיכאון סמוי, הוא נמצא שם. זאת אומרת, גם התועלת בהפרעת השינה, הטיפול בה, הוא קודם כל בדיכאון ולא בהפרעת... הלוקה בדיכאון סמוי איננו יודע שהוא מדוכא? בוודאי. יודע. לא יודע. לא יודע. אדם, דיכאון סמוי זה אומר שאדם לכאורה חושב, כן, החיים שלישית, המצב הכלכלי על הפנים, הנבחרת שלי הפסידה, כל מיני דברים כאלה, ובאמת החיים שיט לכאורה. אבל הוא חושב שהדיכאון והעצבות והחוסר אופטימיות שלו, והחוסר מוטיבציה והפחד מהעתיד... יש להם סיבות הקונקרטיות במציאות. לכאורה מעוגן במציאות, וזה לגיטימי להיות מבואס, אבל ההשפעה על הבריאות היא קטלנית. מה? תראה, מה ההשפעה? הרי אנחנו פה נסבנו בעצם לא רק לקבל לדבר על הנפש, אלא איך זה משפיע על הגוף וכמה זה קריטי להיות מודעים לאבחונו של דיכאון. תראה, דיכאון, וזה ידוע ומוכר היום, למעשה מקצר תלומרים. תלומרים זה גופיף בתא של כל אחד מאיתנו שקוצב לך את חייו של התא. ברגע שהתלומר מתקצר, התא שלך מפסיק להתחלק ומת. זאת אומרת, דיכאון הוכח לפני שנים ספורות, זה ממש חדש, אבל זה עדיין, מה שנקרא, הפך את התפיסה שלנו. דיכאון מביא הזדקנות מואצת של כל התאים בגופנו.
עכשיו, אני אומר את זה כי זה דבר בתפיסה של ההזדקנות. אין, אין אנשים מדוכאים שמעריכים חיים? לא. לא? לא עברי. אנשים מדוכאים לאורך זמן, שאינם מטופלים, וגם כאלה שגם טיפול לפעמים לא מספיק מתאים, למעשה, בוא נגיד את זה בצורה פשוטה, אנשים מדוכאים, למשל עם חולי לב, הם יחיו פחות שנים מחולי לב לא מדוכאים. אנשים למשל חולים במחלה ממארת, שסובלים גם מדיכאון, תוחלת חייהם יחתכה לקצרה יותר. אבל אם יש להם מחלה ממארת, איך לא יהיה להם דיכאון? כן, אבל אתה משווה... אהה. עברי, עברי, אתה יודע שלא כל חולי לב גם סובל מדיכאון. אבל אם יש חולה לב וסובל גם מדיכאון, הקרדיולוג שלו היום מונחה לנסות לזהות עם האדם שלפניו סובל מדיכאון, ולטפל בדיכאון במקביל למחלת הלב שלו. כי למעשה אתה מעריך תוחלת חיי החולה. תראה, למשל דיכאון נתגלה כגורם סיכון, ידוע ומוכר, כמו אישון, כמו כלכלה דלה בסידן, לאוסטופורוזיס. אוסטופורוזיס, אתה יודע, איבוד סידן מעצמות, היא למעשה המחלה הניוונית הנפוצה בעולם. אתה יודע, בגיל מבוגר, קשישים, אוסטופורוטים, יכולים לעבור שבר ספונטני. הם הולכים ברחוב ופתאום העצם קורסת ומתחילה מגבלה עד קץ החיים. כן. אז גם אוסטופורוזיס נתגלה היום כמואץ ונגרם בין היתר על ידי דיכאון. עכשיו תראה למה זה חשוב, אברי. כי אנשים, דווקא אנשים, במיוחד הצעירות יותר, יותר מועדות לאוסטופורוזיס שנגרם על ידי דיכאון. למה? למה? אבל הטוב להן, הן צעירות, הן יפות, הכל כן, קורה להן. אז כן, תראה, מסתבר, סוגיה מעניינת. מסתבר שנשים צעירות שמצאות בתקופות של דחק ודיכאון ממושכים, למעשה מייצרות בגופן יותר מהמוני הדחק שמכונים בין היתר קורטיזול. קורטיזול, הורמון דחק המרכזי בגופנו, למעשה גורם לאיבוד סידן מואץ מהעצמות וקושי בהגירתו בעצמות. נשים צעירות למשל שעושות בדיקת לצפות העצם ומזוהות כאוסטופורוטיות או מצב לפני אוסטופתיה למשל, מיד חייבים לבדוק הימצאותו של דיכאון סמוי או גלוי. וגם תזונה עשירה מדי במוצרי חלב. עשירה מדי זה עוד לא נחשב לגורם סיכון לאוסטופורוזיס, עם כל הכבוד לטרנד, שתדעו. בינתיים מה שאנחנו יודעים כקונצנזוס, שכלכלה דלה במוצרי חלב, שהוא מקור הסידן המרכזי בדיאטה המערבית, הוא דווקא גורם סיכון. זאת אומרת, בואו לא ניכנס פה לדברים שמדיין בדבנט. נדבר על זה בזמן אחר, אני מכיר פה נתונים אחרים. בקיצור, מה חדש, מה עושים, תראה, מה, בגדול, מה אתה רוצה עכשיו? בגדול, אנחנו צריכים למצוא מודעים לזה. זה, מה שאתה אומר הוא מדכא. בואו נגיד ככה, וכבר אני מרגיש עצוב. שאתה תלומרים בגופים מתקצרים. נכון, על... נכון, תראה, זה עצוב. זה באמת עצוב, כי זה נושא שלמעשה הוא יכול לקרות לקרובים לנו, ולעיתים גם הקרובים לא מזהים. אז קודם כל להיות ערים למצב שפתאום אדם קרוב לנו פתאום נעשה אפתי. פתאום למשל, אדם קרוב לנו, או אנחנו למשל, פתאום מאבדים עניין בדברים שקודם מאוד אהבנו לעסוק בהם. תראה, רוגזנות, תוקפנות, שלעיתים גם בא לידי ביטוי בכביש, גם היא למעשה יכולה להיות סימפטום מרמז לקיומו של דיכאון סמוי. וכל אדם... אלה, לטיפול. והטיפול הוא טיפול רב מערכתי, אין קיצורי דרך, אין מצבים שכדור אחד עושה את כל העבודה. צריך שילוב של טיפול שיחתי שהולם את אישותו של המטופל, צריך פעילות גופנית סדירה, ותוספי תזונה שעוזרים גם בייצור הסרוטונין וגם בשמירה עליו מפני פירוק. אבל זו סוגיה שנעשה לה בפעם אחרת, פרק שלנו. דוקטור אודי בר, אתה אדם מדכא. תשמע, אני רק רוצה להועיל. ממש עוד מעט מסתיים לו. צום תשעה באב ותשעת הימים האחרונים של בין המצרים שבהם יש הנוהגים לא לשמוע כלי נגינה. במיוחד בשבילם הנה ביצוע קולי, הקפלה של קובי אפללו ולהקת Keep Alive בשיר ים הרחמים. יפה.
בסוף השבוע הכריז הסוכנות החלל האמריקאית נאסה על כוכב לכת חדש שדומה לכאורה להפליא לכדור הארץ, ותרעש הארץ. כותרות ראשיות בעיתונים, הרשתות החברתיות גועשות, חובבי החוצנים מכינים את מדיהם. אבל לא הבליטו את העובדה שהמרחק בינינו לבין הכוכב החדש הוא 1400 שנות אור. לכאורה מספר קטן, 1400. אבל אם ניקח בחשבון שהמרחק בינינו לבין הירח הוא שניית אור וחצי, נכון? כן. הנה ראש המחקר לחקר החלל במכון פישר טל ענבר. זה מאוד רחוק. כן, זה מאוד רחוק. במונחים, אגב, במונחים אסטרונומיים זה לא מאוד רחוק, אבל במונחים של מהירויות שאנחנו יכולים לבנות חלליות, כמובן לא חלליות מאוישות, אנחנו מדברים על מסע בכיוון אחד של מעל 13 מיליון שנה. רק בשביל להכניס את הדברים לפרופורציות, איפה אנחנו היינו לפני 13 מיליון שנה? לא היינו. אז כמובן מסע לשם מחקרי, בין אם מאויש, בין אם לא מאויש, הוא כמובן הרבה מעל היכולות שלנו היום. זה קודם כל מתקשר לה את גם הקודם. קצת מצחיק אותי, נגיד, התמונה הזו שאנחנו רואים עכשיו כאן מאחוריך, כבר עם תמונות הימים וההרים, כן. ויש תמונת הדמיה שמופיעה בכל העיתונים, עם כל מיני כבר פריטי נוף, כשבעצם מעולם לא ראינו את זה, אלא ראינו רק איך אור שעובר ליד אותו גרם שמימי מתנהג, ומכך הסקנו כל מיני מסקנות, כן, נכון? כן, זה נכון, אבל צריך לזכור שכשמתקשרים מדע ותגליות מדעיות לציבור הרחב, צריך גם להראות משהו שהוא ויזואלי. אז כל עוד האנשים מודעים לעובדה שמדובר בהדמיה או באיור משוער של המציאות, אז נקודה שכדאי לזכור, מאוד ייתכן שחם שם מאוד, ואולי יהיה שם אפקט חממה בצורה קיצונית שהפך את המקום למעין גיהנום מהביל, ולכן הימים לא נמצאים שם, אולי זה ימים של מים חומציים וכו'. אנחנו עדיין לא יודעים הרבה מאוד יש, תכונות. יש עדויות לקיומם של מים בכלל? סביר, בגלל המרחק של אותה פלנטה מהשמש שלה, בגלל המסה שלה, שיכולים להיות שם מים. אנחנו עוד לא מצאנו עדויות חד משמעיות לקיומם של מים, בוודאי לא מים שנקבו על פני השטח, אבל התנאים הראשוניים והנתונים שכבר שוחררו מראים שבהחלט סביר שזה המצב שם. אגב, מצאנו עדי מים באטמוספירה של כוכבי לכת רחוקים מאוד מחוץ למערכת השמש שלנו, כלומר, זה לא דבר נדיר במיוחד. מה שכאן, שילוב של מספר תכונות, הוא לא כל כך הרבה יותר גדול מאיתנו, הוא נמצא פחות או יותר במרחק די דומה למרחק שלנו, מהשמש שאותה אנחנו מקיפים. האם אי פעם תהיה אפשרית תנועה במהירות העולה על מהירות האור? בסרטי מדע בדיוני זה כבר קיים שנים, אתה יודע, אני מנוע מלהרחיב. אני מצטער, יש לי פטור מהז'אנר. לצערנו הרב, אנחנו עדיין כבולים לחוקי הפיזיקה, כפי שאנחנו מכירים אותם. לכן תנועה של חומר מעבר למהירות האור, זה לא משהו שהוא בכלל סביר, בוודאי לא... זאת אומרת שהדבר הזה הוא מחוץ להישג ידינו, הוא תמיד יישאר מחוץ להישג ידינו, כל מה שאנחנו יודעים עליו הוא השערה, ויחסית להשערה, ההשערה הזו מקבלת נפח תקשורתי אדיר ממדים. השאלה היא האם זה עוזר למדע, או בסופו של דבר פוגע במדע. כשהאכזבה היא הרי... היא הצעד הבא אחרי ה... האכזבה, ייקח הרבה מאוד זמן עד שנגיע ונבדוק, אז האכזבה כנראה לא אנחנו נשב ונשוחח עליה, אבל אם... אני לוקח כמה תוספי תזונה שאוכל להמליץ בפניך, שעשויים להאריך את חיי. כן, אבל אם נסתכל על זה רגע באופן רציני, האנושות כמהה לתגליות מהסוג הזה, אנחנו חפצים לגלות האם יש עוד סימני חיים בחלל, אנחנו רוצים, שיהיו לנו אופציות להגר עליהם כשאנחנו מבינים שאנחנו מחלים את הכוכב שלנו. ראשית זה נכון. שנית, כמובן זה מרחק שהוא משהו שקשה לגשר עליו, אבל תפיסה של הגירה שתימשך דורות על גבי דורות, בהחלט דבר שאפשר להביא בחשבון, לא היום, לא מחר, אבל בעוד הרבה מאוד שנים, אם האנושות בכלל תשרוד, בעוד תקופות זמן ממושכות, הגירה תהיה תנאי הכרחי להמשך השרידות של המין האנושי. וואו. טוב, אז עד שנהגר, נסיים את תוכניתנו, תודה רבה לך. אחרינו עוד פרק בסדרת הדרמה מעורב ירושלמי, בעשר הפטריוטים עם אראל סגל, מארחים את מפקד גלי צהל, ירון דקל. חפשו אותנו בפייסבוק ובקרו באתר החדש שלנו, ערוץ 20, טלוויזיה חדשה בישראל.